נראה מה כל כך אמרנו שרסו. די, שקט, שקט, שקט. זה ענק זה. תביא, תביא נצלם. אוסקר, אני פתחתי את הסתימה. אני אהיה ממש אסיר תודה פליקס אם לא היית מסדר ממש ברגע זה. זה רק כמה דברים קטנים. פליקס, תעזוב את הלכלוך בשקט. עוד לא גמרתי ללכלך להיום. אתה לא רואה את הדברים שבמצב? אני רואה. האירוניה היא, אם שלא נגיע לסידור חדש, אני יהרוג אותך בעצמי. זאת האירוניה. אבל למה? מה קרה? נראה לי הגיוני ששני הרווקים שגרים ביחד בדירת 8 חדרים יהיה להם בית יותר נקי משל אמא שלי. אני בסך הכל אוסף את הכלים ושם אותם בכיור. מה אתה רוצה? שהם יישארו פה כל הלילה? זאת הטכניקה שלך לגרום לי להרגיש אשם. אני באמבטיה, אתה כמו עם נתלה עם הגבת. אני מעשן, אתה אחריי מאפרה. אתמול בלילה זה היה השיא. תפסתי אותך על הברכיים, משפשפת את שפת המטבח, מנער את הראש שלך ומהלל. תביעות רגליים! אני לא אמרתי שהם היו שלך, נכון? אבל הם היו שלי, טמבל! יש לי רגליים אחת בכל צד, וכשאני משתמש בהן, הן משאירות טביעות. מה אתה רוצה שאני אעשה? אטפס על הארונות בשביל כוס מים? לא, אוסקר. אני רוצה שתלך על הרצפה כמו כל בן אדם נורמלי. אני מאוד מודה לך. מאוד, מאוד מודה לך. תהיתי כמה זמן זה ייקח. כמה זמן מה ייקח? עד שאני אצא לך מהאף. אני אמרתי שאתה יוצא לי מהאף? אמרת דברים דומים? אמרת שאני מעצבן אותך? אתה אמרת שאתה מעצבן אותי, לא אני אמרתי את זה. אז מה אתה אמרת? אמרתי מה שאמרתי, מה זה משנה עכשיו? לשנות זה בטח לא ישנה. אני רק חזרתי על מה שנדמה לי שאמרת לי. אז אל תחזור על דברים שנדמה לך שאמרתי לך. תחזור על דברים שאמרתי, אלוהים, זה מעצבן! אמרת ואמרת! בחיי שהוא אמר. אני לא מאמין שהשיחה הזאת מתנהלת. אתה צודק אוסקר. אני לא יודע מה לא בסדר איתי. למה לא עשית את זה? כמעט עשיתי את זה. אני מנסה להיות בשליטה עצמית. למה אתה צריך לשלוט על עצמך? כי התרגזת. מתחשב לך לנפץ את הכוס הזאת לאלף עזאזל. למה? לא. עשית את זה. כי מה אדם? אני אמשיך להיות מרוגז. אבל עם כוס שבורה לרסיסים. מאיפה אתה יודע? אולי אתה מרגיש נהדר. למה לא צריך לשלוט על כל מחשבה שקופץ לך לראש? תשתחרר פעם אחת בחיים שלך. תפסיק לחיות בתוך פנקס חשבונות, פליקס. תירגע, תשתכר, תתעצבן, תתרגז. קדימה, שפוט הכוס המסתנת הזאת. נגעתי את הכתף! למה שלא תחיה בתוך ארון? אני אשאיר לך את האוכל בחוץ המגש ואחליק לך את העיתון מתחת לדלת. זה מספיק בטוח בשבילך. הייתה לי פעם דלקת ביד. אפילו גולת אני הפסקתי לשחק בגלל היד. יש לך אולי גרית חימום? איך אתה יכול לפגוע בעצמך מזריקת כוס? מילא אם היה בקפה. אבל לא,
ריקה. פעם זה קרה לי בגלל שפירקתי את השיער. אך אני מאמין, מכל האנשים שיכולתי לבחור בתור שותף לדירה, בחרתי לי דווקא חנון. חנון מחרסין. חנון מחרסין עם דלקת ביד. רגע, אוסקר. אנחנו לא כל הזמן אחד על הצוואר של השני. הרבה פעמים אנחנו גם מבלים ביחד. מבלים, פליקס. לראות אותך מצחצח נעליים כל ערב זה לא בדיוק מה שאני קורא לו בילוי. אין לי מושג על מה אתה מדבר. תגיד, מה אנחנו עושים כל ערב? אתה מתכוון אחרי ארוחת הערב? כן, אחרי ארוחת הערב. שאתה מתעסק סתם המון שלך. ואחרי שהכלים ברחו, והכיות נברק, והסרים עברו חיתון. והשאריות נעצבו בנייר אלומיניום ונטמנו למשבר בתוך המקרר. אחרי שכל הדברים האלה מאחורינו. מה אנחנו עושים? אנחנו קוראים, מדברים. טעית. אני קורא, אתה מדבר. אני מנסה לעבוד, אתה מדבר. אני מתקלח, אתה מדבר. אני הולך לישון, אתה מדבר. מה אתה אומר? שאני מדבר יותר מדי? לא, חס וחלילה. אני לא מתלונן. יש לך הרבה מה להגיד. מה שמדאיג אותי זה שאני מתחיל להקשיב. אנחנו מבלים יותר מדי לילות בשיחה על מה שנוכל למחרת. הלילה נועד לדברים אחרים. כמו מה? שאם אני לא נוגע באיזה משהו רך והגלגל תוך יום-יומיים תתייבש לי סופית הצנרת. אתה מתכוון לאנשים. מצחיק. כבר שבועיים שאני לא חושב על נשים. זה מצחיק, אני ממש נמרח פה על הרצפה. לא, אוסקר, זה באמת מצחיק. כשאני ופרנסיס היינו נשואים באושר, לא הייתה בחורה אחת ברחוב שלא סובבתי אחריה את הראש. לפעמים הייתי לוקח את הרכבת הלא נכונה הביתה רק כדי לעקוב אחרי זוג רגליים. אבל מאז שהתפרקנו, אני אפילו לא זוכר איך שאני נראית. מזעזע. תראה, או שאתה יורד למטה וקונה חוברות, או שאני מרים טלפון ומסדר בחורות. למה אתה מתכוון? מה? לא ברור. מה? בוא נעביר עליך את השיחה. מישהו ששבוע צריך קצת יותר גבוה משלנו. לך? אין בעיה. אני עוד נשוי. זה בסדר. מותר לבגוד שנמצאים בהליכים. זה לא זה. זה רק ש... אני חשוב לעשות את זה. אז תנסה! זה לאכול ולדבר. לא קשה, כבר אכלת ודיברת קודם.
אז מה אתה צריך אותי שם? אתה לא יכול לאכול ולדבר בלעדיי? עזוב את זה. גרות בבניין שתי אחיות אנגליות מאנגליה. האחת אלמנה והשנייה גרושה, בחורות מתוקות ומדליקות. איך הן נראות? אל תדאג, שלך נראית חתיכה. אני לא מודד. מי מהם שלי? הגרושה. למה אני מקבל את הגרושה? קח את האלמנה, לא אכפת לי. אני לא רוצה את האלמנה, אני גם לא רוצה את הגרושה. קח את מי שאתה רוצה. לי זה לא אכפת. אני רק רוצה לבלות קצת. אז גם, אני לא בטוח שזה מה שאני רוצה. תראה פליקס, אתמול הייתה לנו עוד הזדמנות. ההזדמנות המושלמת. כמה התחננתי בפניך שתעלה איתי, אבל הוא חופף את השיער. והיום אני לא רוצה לשמוע יותר מהראש המחופף שלך. הוזהרת. הוזהרתי. רוצו. זה הבית שלי, וכל מה שנמצא פה שייך לי. הדבר היחידי ששייך לך זה אתה. אז אני מבקש שרק תשב בחדר שלך ותדבר רק עם עצמך. ככה אתה תראה את הבית הזה. כמו חיה. אתה רוצה לראות איך אני פותר את הבעיות שלי? תזכור. לאן אתה הולך? לא אני אידיוט, אתה הולך. אני רוצה שתסתלק מפה עכשיו! במילים אחרות, אתה זורק אותי מהבית שלך? לא במילים אחרות, במילים האלה בדיוק. אוסקר, אני מתחיל לחשוב שאולי כדאי שאני אלך. אני רוצה מתי אתה הולך? לך! אוסקר לא. אוסקר, בבקשה, תיתן לי עוד הזדמנות